לא, קח מרחק! גיא בהגנה, גיא בהגנה בראש! אדם, לך ליד! אופק! אופק! אדם! בקרוב, בראש, בחמש, בחמש! אופק! תעמוד על החמש! אופק! אוקיי, ברק, ברק, ברק! על הדן, על הדן! רץ, עמוד לשחקן, לאט, לאט, טרק, לאט! רן, אחד צמוד, אחד מחפה! אדם, אדם, תבוא כבר איתו, זה שתיים על אחד, מהר! תבוא איתו, הראש פה, אדם! על הראש של מג'די! על הראש של מג'די! ועלית, טרק! כן, ועלית, עמית! וואו, שופט! הלאה, הלאה, הלאה! עומד לך, מי עומד? הלאה, דנצה! נסיעים עוברים במגרש מספר אחת, מכבי נתניה, ביתר ירושלים. בר, תגיע! לך, טרק! טרק, לך! אוי, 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 מג'די! כן, על הקרוב, מג'די, הגנה! עומד לחמי, עומד! אורח לחמי! על האופק! על האיתן, על האיתן! הלאה, עמוד גיא, עמוד גיא, עמוד גיא באמצע, יניב תהיה רני. איתן, בוא אתה ימינה, דרך, לך שמאלה, לך שמאלה במקום איתן, איתן. בוא, גבי, איתן, איתן אתה עומד, איתן עומד. טוב, איתן, טוב. טרק, תהיה את השמאלה במקום איתן. הלאה, איתן, תשים עין. לחמי כדור ראשון בראש. לחמי כדור ראשון. למה לא קצר, אדם? לך, עמית. טרק, לך. מהו, שופט? שופט! ואיתן, ואיתן. לך, איתן. רגל, הרגל, מדויק, מדויק, מדויק. אדם, בוא תן לו עזרה, אדם, בוא תנועה, בוא תנועה!